שוב אוגוסט, האדמה מזיעה, גונחת, הבניינים נמסים, צורחים, האוויר מחרחר, אסתמטי. על שפת הים, אי שם בין אשקלון לתל אביב, מתהלך איש צעיר, ליתר דיוק נער. הוא לובש מכנסי ספורט קצרים עם הסמל של מנצ'סטר יונייטד. הוא יחף פלג גופו העליון עירום, וחולצת הטריקו שלו שעליה כתוב Save the Planet, כרוכה סביב ראשו כמו כפייה להגנה מפני השמש. על פי מבנה גופו הוא רחוק מלראות כמו חובב טבע וטייל מנוסה שחוצה את הארץ בהליכה. הכתפיים שלו צרות, החזה שקוע, הזרועות דקות כמו יתריות. ניכר גם שאורו לא נחשף זמן רב לשמש הקיץ, כי על ביטנו זרועותיו וירחיו הלבקניות דולקות קביעות שיזוף בצבע סלק. הוא חוגר תרמיל ובו בקבוק מים, כיכר לחם אחיד וממרח שוקולד השחר שהרים מהמטבח של המקום שממנו נמלט. בנוסף נמצאים בתיק ספרו של ניטשה, כאמר זרתוסטרה, הספר גלות המשוררים של ברכט, יעמוד בני של יצחק לאור, שכמה משורותיו הודגשו במרקר, קונדום שלא נעשה בו שימוש, פומית סיגריה נשוחה עשויה שנהב, מרברת, עט, ו-20 פני שנשארו לו בתיק מטיול בר מצווה בלונדון.